סגן, תותחנים, בית לחם 2015. בדרך כלל מיפויים היו באמצע השבוע, כי בסופה שהיו לנו מעצרים וכו'. היינו קובעים כפר באופן די שרירותי, כל פעם מתמקדים באזור אחר. זאת אומרת, בוחרים לצורך העניין ארבעה בתים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, מעבירים את אותם מספרים לחטיבה כדי שהם יאשרו בעצם לבצע שם את המיפוי. עד אותו שלב הכל מתנהל כמעצר. התנועה הרגלית והסגירה על הבית, ואז היינו דופקים להם על הדלת. אפתח אל-באב, ג'ש, נכנסים פנימה, מכנסים את כל המשפחה בחדר אחד. בשלב הזה הם מתחילים לשאול אותם שאלות. איפה אבא עובד? איזה מכונית יש לו? מה הם עושים? איפה הילדים לומדים? במה הם עובדים? אם הם זורקים אבנים וכל מיני דברים בסגנון הזה. ואז אחד החיילים היה מסרטט במחברת את מבנה הבית. איפה החדרים, מי גר איפה, והשלב האחרון היה לצלם אותם. הם היו עומדים ככה, באמצע הלילה, כל אחד מחזיק את תעודת הזהות שלו, והיינו מצלמים אותם. אבל אף פעם לא באמת עשינו משהו עם התמונות האלה. את הסרטוטים והתמונות היינו מעבירים למשק ההדרכה הפלוגתי. ההתרשמות שלי הייתה שזה מעניין לקציני המודיעין את התחת. סליחה על הביטוי. לדעתי האפקט במיפויים הוא שונה. זה לייצר לחץ נפשי על הפלסטינים, להיכנס להם לבתים, להעיר אותם באמצע הלילה. לצורך העניין, במיפוי השני שלי, כשהבנתי שאין איזשהו נועל מסודר למה שאנחנו עושים, אז הבנתי שזה די בולשיט. ועיקר התכלית של אותם מיפויים זה, כמו שאמרתי בעצם, לייצר לחץ על האוכלוסייה שם ותחושת נרדפות. בן 14, נבי סלח, 2018, אמו מספרת. התעוררתי מרעש מחוץ לבית. זה היה בערך בשלוש לפנות בוקר. לפני שהצלחתי להעיר את המשפחה, היו דפיקות בדלת הכניסה, ואחריהן צליל של זכוכית נשברת. כעשרה חיילים נכנסו לבית שלנו. המפקד אמר לנו להביא את כל בני הבית לסלון. אמרתי לו שיש לי ילדים מאוד צעירים. הוא בדק את תעודות הזהות שלנו, וכשראה את השם של בני בן ה-14, אמר לנו שהוא הולך לעצור אותו. הבן שלי בקושי הספיק ללבוש משהו לפני שהחיילים גררו אותו מהבית. כשניסיתי ללכת אחריו, החייל אמר לי להיכנס בחזרה הביתה, כי הם הולכים לתשאל אותו בג'יפ ויחזירו אותו בתוך זמן קצר. אמרתי לו שהוא שקרן ושהם אף פעם לא מחזירים מישהו מהר. לא יכולתי לישון באותו הלילה. זו הפעם השמינית שחיילים פשטו על הבית שלי בשנתיים האחרונות. זה עצוב, אבל ככה החיים שלנו בכפר. פשיטות ליליות הן חלק מחיי היום-יום שלנו. חיילים הרבה פעמים מגיעים לכפר שלנו פשוט כדי להפעיל לחץ על האנשים הצעירים ולאסוף מידע על המנהיגים שלנו.